ה-13, הנכד ה-13 נולד בראש השנה, ממש בתשע"ז. הבת שלי, שהיא אחד משבעת ילדיי, לא עלינו עברה בלילה עם הילד השני. ביקשתי מהרב, וכל לילה הוא עשה תיקון, אני מספר סיפור אמיתי. תיקון כל לילה. ביקשתי ממנו שתהיה לידה טובה, בריאה וקלה. ואומנם ביום ראש השנה, ביום, הגיע לבית חולים ללא שום טיפול מיוחד, תוך 20 דקות ילדה. עכשיו תראו מה מעניין, איך קוראים לרב שלנו יוסקה? הראל, נכון? הם לא החליטו על שם, והיו להם כמה שמות, והתינוק בין השנתיים ועומד לשלוש, תמיר, שמע את השם הראל ואמר, זה יהיה השם. אני שואל אותו לפני הלידה, תגיד לי מה השם של האח שלך הקטן, אז הוא אומר לי הראל, ואני חשבתי שהוא מתבטח. ואומנם שמו בישראל הראל. אז זה קוראים לזה תיקונים של לילה, יציאות של ראש השנה, מגיע לו מחיאות כפיים לרב שלנו. יושב פה עוד איזה רגע מכונן. עוד רב. הרב תת אלוף צורי סגי, אנחנו היום הכתרנו אותו כבתו אלוף, הוא ויוסקה הראל יוצאים ללחימה בקרמה ושם קורה משהו, גם הוא מכונן. בבקשה יוסי, צורי. צורי, בבקשה, מה היה שם? יוסי הראל באופן קבוע, כשהייתי סמח"ט, ישב אצלי במשרד והיינו מחליפים אינפורמציה. והייתה פעולת קרמה וכמובן שהוא הצטרף לזחל שלי. אמרתי, יוסי, אתה יודע שיש נועלים לצליחת הירדן? הוא אמר, בטח שאני יודע. צלחנו את הירדן, הוציא שופר, תקע בשופר, ועברנו את הירדן. שופר זה אצלו בבית. אנחנו קופצים כאן... רגע, גמרנו עם הסיפור. דיברת מספיק. השבוע התאספו אומות העולם והחליטו שליהודים אין חלק בהר הבית. אין קשר. אז אני מבקש מהתזמורת המכובדת בקריאה שנייה שינגנו לנו את השיר יבונה בית המקדש. אני אתחיל. עכשיו רגע, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו בהתאם למה שצורי אומר, ולא בחינם אמרתי יוסף. כי אצל יוסף כתוב בכור שורו אדר לו וקרני ראם קרניו. בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ, והם רבבות אפרים, והם אלפי מנשה. זוהי הסיבה שיוסף מופיע באמצע בין שלושת האבות ושלושת משה, אהרון ודוד, כי בחג הסוכות אנחנו מתפללים לשלום אמיתי ל-70 אומות העולם. בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ, בהם עמים את כנגד 70 אומות העולם, לכן הוא מופיע באמצע יוסף. עוד סיבה לעניין. יבונה בית המקדש. יפה.